6, 5, 4, 3, 2, 1, אקשן שחקנים. בוני! קאט. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אקשן שחקנים. בוני! אתה אמור לעשות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אקשן שחקנים. בוני! לא, אין לי כוח. זהו, אני לא יכול עם הבוני הזה. נראה לי, זהו. מה קרה, שירוש? אתה הולך להפסיד היום? בוני כנראה, תמיד כנראה, מנצח. זה הסוף. זה הסוף אמר שלי. בוני זה בוני. בסדר. או לא, אתה לא הולך לפרוש לי עכשיו. בדיוק, אין לך סיכוי, בוני תעשי טובה, תעשי טובה. מי מכין חביתה יותר טובה? מי מכין חביתה יותר טובה? מה זה? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אקשן שחקנים. בוני! אין לי כוח, בוודאי, נגמר. אין לי כוח, בוני נגמר. קורע אותי. מה קרה, שירוש? לא מסוגל. אתה הולך להפסיד פשוט לא היום? מסוגל. בדיוק, אין תחרות שבוני לא מנצח בה. מה אני אעשה? קשה. או לא, אתה לא הולך לפרוש לי עכשיו. אתה לא מפסיק, אתה הולך לנצח, ברור לך? לא, אבל... לא, תקשיב לי. אם אתה לא מנצח פה, חכה מה שיהיה לך בבית. איך אחיך ינצח? הוא בן אדם עלוב עם שש של בחורה. אז אני ארוץ בקיצור דרך, טוב? טוב, ביי. סיימת? סיימת את הסוף? כן, סיימת. בסדר, לא אומר כלום. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אקשן שחקנים. בוני! אני כוח אני לא יכול, די, אני פשוט לא אצליח. מה קרה, שירוש? אתה הולך להפסיד היום? אין תחרות שבוני לא ניצח בה. מה אני אעשה? או לא, אתה לא הולך לפרוש לי עכשיו. בוא אליו. די, בוא, אתה הבטחת שתנצח וכדאי לך שתעשה את זה, ברור? טוב. אבל... לא, בלי אבל, אם אתה לא מנצח פה, חכה מה שיהיה לך בבית. אני ארמה. רק חכה מה שיהיה לך בבית. אני עלול להפסיד את דרכי בדיוק, איך אח שלך ינצח? הוא בחור עלוב עם שם של בחורה. בוא תן לי לנצח ויהיה טוב. צריך לך פרח. לא יודע מה אתה צודק. קאט. רגע, מה, אסור לעשות כזה? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אקשן שחקנים. בוני! אוי, אני גמור. אין לי כוח, אני לא צריך להשיג את בוני הזה. מה קרה, שירוש? אתה הולך להפסיד היום? בוני תמיד מנצח. מה אני אעשה? אין לי כוח טוב. גמור. לא,
אתה לא הולך עכשיו לפרוש לי. בוא, אתה הולך לפרוש, בוא, אתה הולך לנצח, ברור אותך? אני לא חושב... לא. תקשיב, אם אתה לא מנצח, חכה מה שיהיה לך בבית. שירוש, אתה בן אדם עלוב עם ג'ל של בחורה. טוב, מעניין. טוב. ביי. מה אתה אומר? אני אסדר לך איזה שפה. אתה יודע מה? אתן לך... עזוב את זה, אני אתן לך פרח. טוב, אתה יכול לדבר. קאט.